אמר, יש כל כך הרבה שיטות ביהדות שזה מביך, לא יודעים מה לעשות. קודם ברור שאין כל כך הרבה. 99% מהנושאים כולם מסכימים. אלא יש נגיד אחוז אחד שלא מסכימים. והאחוז הזה הוא שמביך. אבל הרוב כולם מסכימים. תסתכלו למשל ספר, כמו קיצור שולחן ערוך. אז יש כזה פסיקה אשכנזית. אז יש קיצור שולחן ערוך עם הערות על פי הפסקים של הרב מרדכי אליהו. אין הרבה הבדלים. הרוב זה אותו דבר. וגם מה שזה לא אותו דבר, הרוב זה לא דברים חשובים. האם אומרים קידוש בעמידה, קידוש בישיבה, זה לא דברים קריטיים וחמורים. כמובן, גם דבר לא קריטי ולא חמור צריך לעשות על פי דבר השם, אבל לא לעשות רושם הכל מלא מלא מחלוקות. אבל למה יש מחלוקות? לפי שיטת הרמב״ם, בהקדמתו לפירוש המשניות, המחלוקות הן לגבי שאלות חדשות. לגבי שאלות ישנות אין מחלוקות. אתרוג זה אתרוג, גמר. אבל שאלה חדשה, איך פותרים שאלה חדשה? הפי נימוקים, השוואות, זה דומה, זה לא דומה, מה שנקרא 13 מידות שהתורה נדרשת בהם. יש גם למד בית מידות שהתורה נדרשת בהם. יש גם סברות, כלומר מן הידוע קופצים אל הלא ידוע על ידי סברות. אבל הסברות הם משה מסיני, אבל לפעמים הן מורכבות. יש כמה סברות. יש סברה שמושכת לכיוון זה, ויש סברה שמושכת לכיוון זה. ואנשים הם שונים. אז באופן טבעי, מגיעים להכרעות שונות. יכול להיות לפעמים, חכם עצמו, הוא בעצמו קרוע בין שתי דעות. יכול להיות גם חכם עצמו, פעם הוא אמר ככה, ואחרי הרבה שנים הוא אומר אחרת. כי המשקל של הסברות, זה שוקל יותר, זה שוקל יותר, השתנה אצלו. ולכן, כיוון שזה הרכבה מסובכת, של סברות ודימויים, מדמה דבר לדבר, זה טבעי שהגיעו למסקנות שונות. אז מה נעשה? זה מביך. אז יש סנהדרין. הסנהדרין מחליט ונגמור הנושא. מחליט כל המחלוקות. הוא גם יכול להחליט. תעשה מה שאתה רוצה, זה טוב, זה טוב, זה גם החלטה. זה סנהדרין, דן, מחליט. אבל מאז גלות בבל, גם בבבל היה סנהדרין, סוף גלות בבל, אין סנהדרין. ומפוזרים בעולם כולו. אז נוצרים חילוקי דעות, שקשה להכריע אותם. כי לא יושבים יחד. זה לא מספיק. מה אתה אומר, מה אתה אומר, אבל הוא אומר כך, הוא אומר כך, זה שבת יחד. אז מה יעשה עכשיו היהודי המסכן? הולכים אחרי הרוב. רוב אחריהם אומרים ככה זה ככה.
ואם הרוב ישתנה, אז הלחץ ישתנה. רוב יכול להשתנה. יש מה שנקרא רוב חוכמה, רוב מניין, ויש גם רוב חוכמה. יש רב אחד גדול מאוד, הוא שוגל כמו אלף רבנים. ודאי הוא שוקל יותר. אפשר לחלוק עליו. אז מחליטים, על פי רוב חוכמה ורוב מניין. כי מה שאתה אומר, הנה נוצר מצב של ספק. ואת קדוש ברוך הוא לא ידע מראש? שזה מה שיקרה? ודאי הוא ידע מראש. והוא הודיע מראש, הולכים אחרי הרוב. זה שיטת הרמב״ם. שמה שהתקבל ממשה מסיני, אין מחלוקות. כל המחלוקות זה שאלות חדשות. גילו חשמל, גילו זה, גילו זה. אבל, יש מרבותינו הראשונים שאומרים לו, גם מסיני. רבי שמשון משנץ, בפירושו על מסכת אוריות בהתחלה, מביא את תלמוד ירושלמי, שמשה רבינו עלה למרום, על כל הלכה ולכה, השם אמר לו, 49 נימוקים בעד, 49 נימוקים נגד. אמר משה רבינו, אז מה נעשה? אמר לו, אחרי רבים לטעות. באמת, למה השם אמר לו ככה? הוא לא יכול לומר לו, חתוך, זה ככה, זה הלכה, זה מותר, זה אסור, למה לומר לו ככה? כלומר, למה הוא אמר לו נימוקים ולא אמר לו פסקים? תשובה. כי בעולם הנימוקים והיינו, למה הקדוש ברוך הוא לא אמר לו? כי הקדוש ברוך הוא העדיף למסור לו נימוקים ולא פסקים. כי פסקים, אני לא יודע מה לעשות איתם. ושאלות חדשות. נימוקים, אני יכול. למשל, החוק האנגלי הוא חוק של תקדימים. במקרה כזה פסקו ככה, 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 ככה. אז מה אני עושה במקרה חדש? אני אראה אם זה דומה או לא. אבל אני לא יודע מה הנימוק. הנקרא the ratio. אני לא יודע מה הנימוק. החוק הרומאי, או חוק נפוליאון, זה נימוקים. נימוק, נימוק, נימוק. יופי, יש לי נימוקים. אני יכול לפתור בעיות חדשות. לכן השם מסר למשה רבינו, נימוקים ולא פסקים. אמר משה רבינו, אז מה נעשה? השם אמר לו, אחרי רבים לעתות. גם במרום הוא מסר לו. אבל אני לא מבין, במרום הקדוש ברוך הוא לא יודע כן או לא. זה דברים מורכבים. יש פנים לכאן ויש פנים לכאן. אז צריך להסביר לו, משה רבינו. יש 49 סיבות ככה, וזו סיבות ככה. תחליטו אחרי הרוב. אומרים חז"ל, אם התורה הייתה ניתנת חתוכה, לא הייתה לה רגל עמידה. מה זה חתוכה? לא נימוקים. כן, לא, כן, לא, כן, לא. אין לה תורה רגל עמידה, אני לא יודע איך לפתור בעיות חדשות. וכל דבר יעלה למרום, ישאל ריבונו של עולם. זה לא שייך, כמובן. מי שמכיר את הגמרא הוא יודע שככה היא בנויה. בגמרא יש פסקים? נדיר מאוד. בגמרא יש נימוקים. סיבה כזאת, סיבה כזאת, מקשה מתרץ, מקשה מתרץ.
לפעמים בגמרא כתוב הלכה. ככה. אומרים הראשונים, זה תלמידי המוראים. מי שנקרא רבנן סבוראי. הדור אחר כך, כתבו זה הלכה. אבל המוראים לא דנו מההלכה. נימוקים לכאן ולכאן. כשנסעתי בפעם הקודמת לחול, במטוס התחלתי לכתוב ספר. לא נגמר. אז נסעתי עוד פעם לפני שבוע, לא בשביל זה. שבועי. המשכתי לכתוב, גם לא גמרתי. אני אגמור. זה ספר של דילמות מוסריות. יש מצב כזה, מה לעשות? ולא תמיד אני נותן את התשובה. זה משני התשובה. מה זה מה לעשות? מה לעשות? ממילא זה לא, אתה לא במצב הזה. זה כדי שתשבור את הראש ותשקול את הדברים. זה יותר חשוב מאשר לדעת. יש הדילמה של הרכבת. טרולי דילם. רכבת איבדה בלמים. טסה כמו משוגעת על הפסים. ויש חמישה אנשים עובדים על הפסים. לא יראו את הרכבת. פתאום הרכבת תגיע, תמחץ את כולם. אבל יש אדם, הוא נמצא, הוא יכול להסיט במסות. במסלול אחר. הוא מעולה. שם יש אדם אחד. מה עדיף? שיהרגו חמישה אנשים לא באשמתו, או אדם אחד באשמתו. שאלה מאוד כבדה. אז מה התשובה? ממילא אתה לא עובד על הרכבות, מה אתה מבלבל במוח? הערך זה לברר את הנושא. אגב, רוב האנשים עונים, לא דנים צודקים או לא, להסיט. רגע. דילמה של האדם השמן. הרכבת עוברת תחת גשר. מעל הגשר יש אדם שמן מסתכל. אם אני דוחף אותו, הוא נופל על הפסים, עוצר את הרכבת. לא, זה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? ולמה עם המסות כן? זה לא נימוק. זה הרגשה פסיכולוגית, נכון? אבל באמת זה אותו דבר. וכן הלאה. אבל מה שאמרתי לכם, שלא שואלים אתכם, זה לא מדויק. יש עכשיו רכב בלי נהג. ומה אם יש תאונה? זאת אומרת, הרכב נוסע, יש תאונה, משהו, יש פה חמישה אנשים במסלול שלו. כמובן. הנהג האוטומטי יכול להסיט את הרכב, ושם הוא ידרוס אדם אחד. מה, איך לתכנת את הרכב? זה למה יצא? לא לך, אתה לא מתכנת רכבים, גם אני לא. אבל צריך לשים תוכנה. מה לעשות? במקרה הזה. אגב, הנהג, כשנקלה מצב כזה, באמת אין לו זמן לחשוב. חושב כך, חושב כך, אלא אפשר לבוא בטענות. לשבור את הראש של זה, זה שווה יותר מהתשובה. ולכן כתבתי דילמות, כתבתי כבר 90. לכתוב עוד איזה 50 דילמות. מה התשובה ברכבת? ברכבת, זה בגמרא, ברמב"ם. הגמר בתוספת הרמב"ם, הלכות יסודי התורה פרק ה', תנו לנו אדם אחד מכם ונהרוג אותו, אם לא נהרוג את כולכם, תהרגו את כולנו, כי זה אנחנו לא אשמים, ואחד ידינו בזה. עדיף שעשרה יהרגו, מה שיקרא בשב אל תעשה, ואחד בקום ועשה.
אבל זה לא בטוח שזה דומה לרכבת. החזוני שומע. אחד ירחץ, וחץ יכול להרוג 5 אנשים, נגיד. אני מסית את החץ. ירוג אדם אחד. כן? לא. כי כשאני מוסר בן אדם, אני נותן לך בן אדם, תהרוג אותו. פה עם החץ. החץ ממי לחץ? זה לא אני מתחתי את החץ. טוב. הדילמה. הרב ברדקי. תלמידו של הרב נשקלוב, תלמידו של הגאון מווילנה, שעלה לארץ, רבי הלל נשקלוב. הוא נסע באונייה, האונייה טבעה. אז זה קרה הרבה, היה קורה הרבה. הוא נמצא בים עם הילד הקטן והילדה הקטנה. סוחב אותם וסוחה לחוף. סוחה, לא יודע, שעה בסוף. הוא אומר, אני לא יכול כבר. אם אני ממשיך, שניכם טובעים. אני צריך לבחור אחד. אתם שומעים? סיפור אמיתי. הוא אמר לבת, על פי המשנה הוריות, אני צריך לעזוב אותך. ולהציל את האח שלך. כי כתוב שם, אם אפשר להציל שני אנשים, להציל עם האיש או לא האישה, כי האיש מקיים מצוות, האיש על המצוות. אז אני מצטער מאוד. בכה, בכה, גם היא בכתה. היא אמרה, אבא, אל תעזוב אותי. יש לי בחיים שלי רק אתה. אל תעזוב אותי. הוא שמע את זה. תפס אותה ותמציא את האנרגיה שלו, שרה עד הסוף, הציל את שניהם, נפל על הסוחוב, התעלף, אחר כך התעורר. סיפור מארץ הסיפורים. טוב, אז יש סיפור, כן, לא, מה? זה נדיר שיש התשובה. אז גם משה במרום, השם אמר לו נימוקים בעד, נימוקים נגד. צריך לבחור מנהל למכינה. הוא מתאים. למה? הוא חרוץ, כישרוני. לא, לא. אבל הוא מסתכסך עם אנשים, הוא מעליב. הוא עדין נפש, נחמד. אבל הוא לא כישרוני. מי לבחור? נכון? זה דילמה. אז זה לא אחד טועה, אחד צודק. שניהם צודקים. כשיש מחלוקת אביי ורבא, שניהם צודקים. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. יש פנים לכאן, יש פנים לכאן. הרי את מקודשת לי. בטבעת זו. הרי את מקודשת לי. בית הבת זו. יש מנגינה. כמה את הבת? אמרו בגילל, פרוטה. אמרו לבית שמיים, פרוטה? פרוטה לקדש אישה? היא תזרוק אחרי זה בפרצוף. דינר זהב. אמרו לבית שמיים, ואם אדם הוא אני, ולא דינר זהב, אז הוא לא יתחתן. נכון, שניהם צודקים. לא אחד טועה. לפעמים יש טעות. משה רבינו טעה 3 פעמים, אמר במחנה טעיתי. נכון, יכול להיות. יש רבנים אמרו, לא לעלות לארץ, לא לעלות לארץ. טעו, טעו, טעו. קורה שטועים. זה נדיר, זה קורה. אז רמב"ם אומר, המחלוקות זה נושאים חדשים. אבל רבי שמשון משנץ אומר לו, משה מסיני קיבל פנים לכאן ולכאן.
טוב. אז מה עושים? רוב חוכמה, רוב מניין, או רוב חוכמה. כי לפעמים חכם אחד, הוא יודע יותר ממאה חכמים. למה? לא יודע למה, עובדה. כן. מה לגבי אבל מחלוקות של כן מדינה, לא מדינה, כן אצלו, אז רוב חוכמה ורוב מניין, רבנים שהיו, לא דיברו על עלייה, היה רבנים, המזרחי, ואז דיברו על... מיעוט החכמים היו בעד שיבת ציון. מיעוט החכמים היו נגד, רוב החכמים לא הביעו דעה. רוב דומם. אז אם אתה אומר, רוב הרבנים התנגדו לציונות, זה לא נכון. אם אתה אומר, מיעוט הרבנים היו בעד הציונות, זה נכון. תרגיל איך מנסחים את זה. אבל החכמים שהיו בעד, הם היו רוב חוכמה לעומת החכמים נגד. איך אתה יודע? קרא! איך זה עמוק? מנתח, מברר, וזה לא עמוק. אלה חכמים, אלה חכמים, אלה קדושים, אלה קדושים. אבל פה יש רוב חוכמה. הרב צודה מסביר במאמר שלו תשובה ובירור ודברים לגבי השאלה הזאת ששאל אותו רב חרדי. החכמים, תשובה, ובסוף רואים. גם הרב צודה אומר, כל המחלוקת הזאת הייתה בהתחלה, בהתחלה, בהתחלה. מה פירוש בהתחלה, בהתחלה? בגלות, מלא תורה, מלא קדושה, מלא טהרה, מלא קהילות אדירות. ובארץ ישראל, ארץ חריבה שאין כלום. גם חריבה כלכלית, גם חריבה רוחנית. אנשים יעלו לארץ, התקלקלו. רוחנית, כי אין תורה בארץ, ברוסיה, בצפון אפריקה, מלא תורה. אבל היום מתברר למפרע שהם טעו, כי היום בגלות אין תורה. הכל ירד לטמיון, ובארץ ישראל מפוצץ תורה. באמריקה יש עוד כמה גדולים, אבל הם מאוד נדירים. ורובם הם היו יבוא מרוסיה. אבל תלמידי חכמים שגדלו באמריקה, והם תלמידי חכמים גדולים, נער יצפרם ביד אחת, או שתי ידיים. ופה זה מאות ואלפים. כלומר, מתברר, עכשיו המחלוקת לא עומדת על הפרק. לא מדבר על ההצלה מהשואה, ששם הייתה שואה ופה לא הייתה שואה. המזרחי, הם אמרו, לעלות לארץ סכנת נפשות, סכנה מהר לעלות, סכנה. לא אידיאולוגיה ארץ ישראל קדוש, סכנה. אמרו, לא, סתם מגזים, שום מגזים, שום כלום. זה לא שהם ידעו שיש שואה וזה, אבל הם הרגישו מסוכן. גם הפוגרומים ברוסיה היו מאוד מסוכנים. גם היה באוקראינה, אחד פטליורה. הוא הרג 200 אלף יהודים. יום אחד הגיע לפריס, היה שם סטודנט יהודי, ממוצר אוקראיני, שהוריו נרצחו שם על ידי פטליורה. הוא זיהה אותו ברחוב, אמר לו, ניפרוסקי לבוטי על פטליורה, אתה שלף אקדח, הרג אותו באמצע הרחוב. משפט, השופט אמר, אתה מורשע בכנס פרנק אחד, על הפרעה ברשות הרבים. כי זה מפריע אם הורגים אנשים ברחוב. זה מפריע. זה כנס פרק אחד. זה צדיק, השופט הזה. אני ארגיש שזה מסוכן. בכל הדורות לא היה מסוכן.
כל הדורות היה מסוכן. אבל מה יכולנו לעשות? לא היה לאן ללכת. עכשיו יש לאן ללכת. לך! אז יש אמרו לא נכון. פה לא מסוכן. ברוסיה לא מסוכן. בגרמניה לא מסוכן. במרוקו לא מסוכן. בארץ ישראל מסוכן. יש טורקים וזה וזה. אני מבין את הוויכוח. אבל היום מתברר למפרע איפה מסוכן. שם הייתה שואה, פה לא הייתה שואה. יש אנשים אומרים, מכירים את הבכיינים. יש פה טרור, יש פה טרור. תגיד, אתה מצחיק אותי? כל הטרור, כל מלחמות ישראל, הכל משך 100 שנה, זה יום אחד באושוויץ. אז מה אתה מבלבל לי במוח? אז הוא אומר, הרב ציודה, אז הייתה מחלוקת כבדה. רוב מניין, רוב חוכמה, בסדר. הייתה מחלוקת כבדה. היום אין כבר מחלוקת. אתה לא רואה מה שיש פה? פה אנחנו בטוחים, וכאן פה מלא תורה וקדושה. ושם הכל מתפורר, מתפרק. זה קטסטרופה. אתה שומע מה קורה שם, אתה בוכה, אתה וזה. מאז השואה 6 מיליון יהודים התבוללו. מתבוללים כל הזמן, כל הזמן. נהפכים לגויים. זה טרגדיה שאי אפשר לתאר. עכשיו המחלוקת היא כבר לא עומדת על הפרק. אבל כשעמדה על הפרק, אמרנו. רוב מניין לא היה. רוב חוכמה כן היה. אז הוא טועה. הוא טועה, הוא טועה. אמרתי, קורה שטועים. איך אני יודע שלא ללכת לצבא, הוא טועה? זה פשוט טועה. יום אחד דלפן אליי עיתונאים מחוץ לארץ. הוא אומר לי, אתה מוכן בשביל שלום לוותר על שטחים? מכירים את השאלה הזאת? אמרתי לו, אנחנו מדינת ישראל לא עושים כל מה שאפשר. מי אחראי שיש מלחמה? אנחנו או הם? הוא אמר, מה אתה רוצה לומר? אמרתי, תראה, נגיד שמחר כל הערבים מניחים את הנשק, לוקחים את הנשק, זורקים לים. מה מדינת ישראל עושה? מניחה את הנשק, זורקת לים. נכון, הפוך. נגיד שכל מדינת ישראל לוקח את הנשק, זורק את הים, מה עושים ערבים? תוך רבע שעה משמידים את מדינת ישראל. אז מי פה הורס את השלום? אנחנו הם. אם אין לך צבא רבע שעה, הלכה המדינה. רבע שעה זה בדיחה. בגבול הצפון 5 דקות. אין אם אין לך צבא, ומחסלים אותנו בין רגע. מה אתה חושב שהולכים לצבא? כי זה משעמם פה במכינה ורוצים ללכת עם מדים? כן, באמת, משעמם במכינה לפעמים ורוצים ללכת עם מדים. אבל לא בשביל זה הולכים לצבא. זה פיקוח נפש של האומה. מה, מה? ודאי זה טעות לא ללכת לצבא. כמובן. אם לא ילכו לצבא, כל הבעיות ייפטרו. ירגו את כולנו, נהיה תחת האדמה, ושם שקט. אפשר ללמוד תורה כל היום, בגן עדן. בשביל מה יש לנו צבא? בשביל פיקוח נפש, לא? לא רק אנחנו, גם מדינות העולם יש להם צבא בגלל פיקוח נפש. אם אין להם צבא, תוך יום אחד המדינה הסמוכה כובשת אותם. למה? מה יתרצו? אל תדאג, יתרצו. כן. יש כאלה שכאילו, לרוב חרדי, אבל שאומרים שכאילו, בכל מקרה, כאילו, אני מעדיף ללמוד תורה ולהתגייס. אז זה טעות, נו. תלמד, תתגייס, תלמד תורה, תתגייס, תחזור ללימוד תורה. יחכו לך. הישיבה. בסדר? אבל
ו? אז תלך ליחידה שיש רק דתיים. איך קוראים לזה? נחל חרדי וכו'. ואם הוא רוצה לתרום דרך לימוד התורה, הוא אומר, זה המסירות שלי שלך, זה ההתנדבות שלי. בוודאי, זה רעיון טוב. נתרום דרך לימוד התורה, יהרגו את כולנו, ובעולם הבא, שם, בעולם הבא, יש, יהיה לכם ראש ישיבה הרבה יותר טוב, הקדוש ברוך הוא. אז כדאי לכם להרג, סוף סוף יהיה ראש ישיבה על רמה. הוא לא על רמה לעומת הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת? הוא אומר, לא כולם, יש קומץ. אז הוא אומר ככה. יש קומץ שהוא יתרום בלימוד תורה. יש קומץ שלא ילך ויש קומץ שכן ילך. אבל כאילו אני אומר בן אדם, אתה יכול להלוות לי כסף? לא. למה? אני קונה לי שוקולדים. כן, אבל אני רעב, אני אמות. תבקש מאחרים. 99% ייתנו לך לחם, וקומץ יאכל שוקולדים. אבל אם כולם יגידו ככה, הוא ימות מרעב. זה נקרא שכשיש פסק הלכה, הוא חייב להיות כללי. גם הגויים הבינו את זה. זה נקרא אצל הפילוסוף קאנט, הצו המוחלט, האימפרטיב הקטגורי. כלומר, כשאתה מתלבט על משהו, תחשוב, כשאתה מחפש את התשובה, מה יהיה אם כולם יעשו ככה. אז אם אתה אומר ללמוד תורה, לא הולכים לצבא, כולם ילמדו תורה, לא יהיה צבא, ירגו את כולם. זה מצווה, ללכת לצבא. וכמו שאדם לומד, אתה מדליק נרות חנוכה? אני לומד תורה, קומץ לומד תורה, שהם ידליקו נרות חנוכה. אתה בא להתפלל שחרית? אני לומד תורה, שהם יתפללו שחרית. מה זה? אבל אתה צריך חייב להתפלל שחרית. אבא שלך אומר, אתה יכול לעזור לי לסחוב את השולחן? אני לומד תורה, שמישהו אחר יעזור לך לסחוב את השולחן. בשביל מצווה מפסיקים לימוד תורה. במלחמת השחרור היו חרדים. וגם אחרי מלחמת השחרור היו חרדים. היו חרדים ביחידות קרביות. לפעמים יש אדם ניחום אבלים, בא איזה חרדי רב גדול או אדמו"ר גדול. אומרים, למה אתה הולך לשם? הוא היה המפקד שלי בצה"ל. הוא היה בסל. החרדים הלכו לצבא. לא כולם. אבל גם החילונים לא כולם הלכו. ישבו בתל אביב, בזמן מלחמת השחרור, שתו קפה, לא יודע מה. אחר כך אמרו שבגלל השואה, התורה נפלה, עכשיו שעת הדחק, לא הולכים לצבא, רק ללמוד, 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 ללמוד. כך אמרו סברה. אני, זה סברה לא נכונה. בית, היום, זה לא ככה. היום מלא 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 תורה. אז מה, הוא ילך לצבא שנה, בגלל זה הוא ילך תלמיד חכם? החרדים יודעים את זה. רואים שרבנים חרדים, רבנים לאומיים דתיים, באותו גיל, הם אותה רמה. אבל בשביל זה הלך לצבא, ולא הלך לצבא. לא מדבר רב לאומי דתי בן 40 ורב חרדי בן 90. הם יודעים שזה אותה רמה. ההחזר חוב אותה רמה, הוא בזבז שנה, לפעמים בזבז 3 שנים. בסדר. בזכות המצווה, הקדוש ברוך הוא עזר לו, אז הוא למד יותר טוב. אבל גם בעם ישראל היה תלמידים והכהנים שהיה להם... אבל מניין שהלווים לא הלכו למלחמה? כהנים שהיו... כמו שהרמב"ם אומר שהוא מתקדש, מיניים שהם לא הלכו, מיניים שהם לא הלכו. חיילים, לא יודע, יעביר שיעורים, יעשה דברים. בסדר, הוא ברבנות הצבאית. גם רבנות הצבאית זה צבא. בצבא צריך רבנות צבאית, צריך חיל בישול, איך קוראים לזה? חיל בישול, טבח. צריך טבח. צה"ל צועד על קיבתו. אם אין טבח, אז מה יהיה? אז ודאי צריך
שיהיו רבנים צבאיים, שיהיו משגיחי כשרות. הוא מגיש כשרות, הוא יודע ירי שמיים, הוא יודע מלא תורה, הוא משגיח כשרות. הוא לא יורה, אז מה אם הוא לא יורה? אני הייתי בשתי מלחמות ולא יריתי. יריתי לפני כן, אחר כך, כן, גם עובד, מתווכחים. במלחמה לא יריתי. למה? לא היה צריך. ראו אותי מרחוק. פחדו. פעם אמר לי המפקד על יד תחנת הכוח. זה היה במלחמת ששת הימים. תחנת הכוח באשדוד. הקומנדו הימי המצרי בא לפוצץ את תחנת הכוח. תעמוד על החוף, וכשהם עולים מן החוף, תרסס אותם. כן, הפקד! עמדתי מול החוף, עם הנשק ומבט אכזרי. יודעים מה היה? הם לא הגיעו. ראו אותי מרחוק, פחדו וטבעו. כנראה. זה מדרגה יותר גבוהה. אפילו לא הייתי צריך לראות. בסדר. אז מה נעשה? אז הייתי ביחידה קרבית, חיל רגלי, אבל לא יצא לי לראות, אז אני לא שווה. אז צריך כולם ילכו לצבא, זה מצווה, זה טעות. הם עושים טעות, אבל לאט לאט עושים תשובה. כל הזמן, השנה, גיוס חרדים יותר גבוה ממה שהיה אי פעם. אלא קלקלו. למה קלקלו? אמרו, אתם חייבים! אנחנו חייבים, אז לא נלך. אתם לא תגידו לנו מה לעשות. אמרו, אתם לא חייבים. אז זה משהו אחר. אז אנחנו באים. הגיוני, נכון? אתם לא תיתנו לנו פקודות. היה דבר דומה בחנוכה. אנטיוכוס הבין שהכוח שלנו זה התורה. הוציא גזירה, אסור ללמוד תורה. רק הוא לא ידע מה שהוא, שאף אחד לא למד תורה. למה לא למד? לא רצו ללמוד. לא מדבר על נביאים וצדיקים. העם לא למד תורה. אמר אנטיוכוס, אסור ללמוד תורה. אמר עם ישראל, אתה לא תגיד לנו אם ללמוד תורה או לא. התורה היא שלנו, אנחנו נחליט. עד עכשיו לא למדת תורה, כי אנחנו החלטנו לא ללמוד. אבל אתה לא תגיד לנו. אתה אומר לנו לא ללמוד, אנחנו נלמד. התחיל לי ללמוד, אמרו, היי חבר'ה, זה טוב, זה מעניין. ומאז לומדים תורה, בזכות אנטיוכוס. אם פעם אתה מקים מוסד ישיבה או משהו, אתה לא יודע איזה שם, ישיבת אנטיוכוס. זה לא פייר, כי כל הישיבות זה בזכותו. הקיצור, החרדים הלכו לצבא, אחר כך כבר אמרו, וזה לא אופנה, וזה לא יפה, וכולו, אבל עד לאט הולכים, הולכים. הרב שטיינמן, הוא לא אמר נגד, הוא לא אמר בעד, אבל הוא לא אמר אסור ללכת כזה, תקיפות. אז אנשים שמו, כתבו על הקיר ממול, שטיינמן שווה קוק. זה העלבון הכי גדול בעולם. עבר שם הרב אלישיב, אמר, לא, אמנם הרב שטיינמן רב גדול, אבל הוא לא שווה לרב. זה הסיפור, נכון? הוא הבין בתמימות. איזה פשקבילים נגד הרב שטיינמן. שטיינמן שווה סטן מין. שטיינמן, סטן מין. אבל לאט לאט. ילכו לצבא, לא, לא לדעו. ודאי זה טעות. אי אפשר לקיים עם בלי צבא. עד אשר, וחיטטו חרבותם לעתים, וחניתותם למזמרות, ומחסניותיהם לפותחני בקבוקים. אבל בינתיים זה לא ככה. סיפרתי לכם פעם ששמעתי שר המלחמה של שוויץ, לא? ברדיו. רעיון שר המלחמה של שוויץ. מצחיק, שר המלחמה של שוויץ. אבל זה עניין.
כי המילואים שיש לנו פה, זה למדנו משוויץ. כי גם זה מדינה קטנה, מעט אנשים, הרבה גבולות, מילואים. צהל זה מילואים. הכרעה בהרבה מלחמות זה מילואים. יש שיר אפילו כזה, כל העם במילואים, רק בישראל. מכירים את השיר הזה? אתם מכירים את השיר הזה? לא? זה של להקת חיל הים. כל העם במילואים, רק בישראל. המושב והקיבוץ, רק בישראל. יש שיר כזה. מה? זה בעיה. למה פיגרתם? למה לא נולדתם קודם? אז מראיינים את שר המלחמה של שוויץ. אז הוא אומר, שליש תקציב שוויץ הולך לביטחון. ויש מילואים. ויש אימונים. ויש צבא. וכל העם, כל העם במילואים. וכל מילואימניק. יש לו נשק בבית וזה. הוא אמר לו, תגיד, אתה לא נותן אמון בצרפתים ובגרמנים ובאיטלקים וברומנים? הוא ענה, לא. הוא מפחד. שוויץ מפחדת שיכבשו אותה. אין דבר כזה עם בלי צבא. נקודה. יש עוד שאלות? לא. תחפשו באינטרנט את השיר הזה. איך קוראים לשיר? רק בישראל. צריך לחפש אותו. מי שיש לו מכשיר עם קול חזק. אף אחד אין לו מכשיר עם קול חזק? אני אשמיע לכם את השיר. לכבוד חנוכה, לכבוד חנוכה. זה שיר, כותרת השיר זה רק בישראל. להקת חיל הים זה להקת חיל הים. להקת חיל הים. רק בישראל. זה זה! תקשיבו! הבנתם את העיקרון? כל העם במילואים. אחר כך בסוף כתוב, חיל הים לא ינום ולא יישן, רק בישראל. התנדב לחיל הים, רק בישראל. הבנתם? נתנב לחיל הים. אפשר גם חיל אוויר. למעלה, אנחנו מדברים באוויר כל הזמן, זה מתאים. כן, מי רצה לשאול שאלה? לא, לכבוד חנוכה עשיר. טוב. ודאי שצריך צבא. זה לא... איך לא אומרים דבר כזה? כי 2000 שנה לא היה לנו צבא, אז זה הרגלים. קשה מאוד לחלץ מהרגלים. קשה מאוד. הרמב"ם אומר בורא נבוכים. יש אנשים, כמו בדואים היום, גרים באוהלים. אין מים, אין כלום, לבאר וזה. בואו לעיר, בתים יפים. לא, למה? התרגלו. עד היום הזה. מציעים להם עיר יפה, הכל, לא. הוא רגיל להיות באוהל, נעים לו שם, טוב לו שם. הוא לא יודע. אני מכיר אחד, יש לו טלפון פשוט. הוא אומר, בוא ניתן לך טלפון יותר טוב, כשר. לא, אני רגיל לזה, אני לא יכול אחר. לא יודע איך עושים. לא, לא, לא. יש כזה... על ידי מגע. אני לא, אני התרגלתי לזה, מה אני יכול לעשות? אני, זה לא הרגל רע, אבל זה לא הרגלי. אז יש הרגלים טובים, יש הרגלים לא טובים.
אז לא ללכת לצבא זה הרגל לא טוב. אבל הקדוש ברוך הוא חשב על זה. במלחמת עולם השנייה היו מיליון חיילים יהודים בצבאות השונים. מיליון. וגם מלחמת העולם הראשונה היו חיילים. היו גם חיילים בצבא גרמניה במלחמת העולם הראשונה. והיו חיילים ברוסיה. והחיילים ברוסיה היו החיילים הכי חזקים. כי הרוסים אנשים קשים. והחיילים שהיו חיילים ברוסיה עלו לארץ, הם היו הפלמ"ח. איזה פלמ"ח, איזה רוסיה. וגם היום. אלה שעולים מרוסיה, זה חזקים, זה. זה גם בזכות הוודקה. פעם הרב גרינפלד הלך ברחוב, התנפלו עליו שלושה ארבע בחורים עם ברזלים. היה מלווה אחד, בפליק אחד מרח כל ארבע על הקיר. פעם היה פה מלווה. הוא אומר, אני הייתי קצין בצבא רוסיה. הוא אומר, צהר, עדינים, עדינים. רווה זה בשביל רחוק. בשביל קרוב אני מנתק ראש מגוף. מה זה? כשהם יהיו רמטכ"לים וזה, יהיה פה מעניין. כי ברוסיה, או להיות קשוח, או לא להיות. מה זה עם אנשים קשוחים? פעם הייתי... עוד פעם הוא מתקשר לזה. שלום. כן, כן, קיבלתי את ההודעה שלך, תודה רבה. שלום. כן, ברוך תהיה. שלום. שלום. שלום, ברוך תהיה. אז פעם היה פיגוע בדולפינריום, יהודים מרוסיה. אמרו לראש הממשלה, תן לנו יום אחד, יום אחד לטפל. נטפל בזה, אלו לא רצה. אז זה אנשים תקיפים. אז הקדוש ברוך הוא סידר של יהודים בכל מיני צבאות. אז למדנו, חזרנו להרגל שצריך צבא. אבל לא כולם, זה לוקח זמן. יש גם חילונים לא הולכים לצבא. למה? זה לא אומני. מטורפים. אז יש מטורפים. אבל רוב עם ישראל הם לא מטורפים. הולכים לצבא, הולכים... יש גם חרדים אומרים, תפילה לשלום חיילי צה"ל. לוקח זמן, סבלנות, תוך כמה עשרות שנים, זה רמטכ"ל עם שטריימל חכי, לא, לא ללחץ. מה נעשה? טעו. יש דברים שלא טעו, אז צריך ללמוד מהחרדים מה שלא טעו. לא ללמוד מה שטעו. טוב, עד כאן, חנוכה שמח. רק אל תגידו ליהודה מכבי שיש כאלה שאומרים שלא צריך צבא. אגב, בזמן יהודה מכבי רוב עם ישראל לא הלכו לצבא. רואים, היו לו כמה אלפים חיילים. וכולם. תראה, לא בטוח שנצליח, חבל להסתכל. וגם אלה שבאו, הרבה חזרו. פחדו, חזרו. תחנת רכבת, הצבא של יהודה מכבי. פחדו שזה חבל, לשווא. ובסוף, ברוך השם, ניצחו. מה עשו ישועתי? בסדר?